Oh, you can see all the balagan on my bed. Oh, man. No, you're not supposed to see that. תראו, זה נקי החדר שלי. היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. אני לא יודעת למה עשיתי שלי. כמו שאתם בטוח יודעים, כי אני לא צריכה להגיד לכם, עכשיו אנחנו בתקופה ממש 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 חרה. מלא עסקים קורסים. אני חושבת שהדרך הכי טובה להתמודד עם זה שהכל קורס מסביבנו זה פשוט לצחוק ולחייך. בואו נהיה רציניים יותר רגע. עסקים ישראלים באמת נמצאים כרגע במצב סופר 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 קשה. עשיתי סרטון ממש בתחילת הסגר לתמוך בעסקים מקומיים וחשבתי שאני אעשה עוד סרטון כזה. אני יודעת שעכשיו אנשים יגידו לי, יש לי תקופה ממש ממש קשה לקנות, אין לנו עבודה, אין לנו פרנסה, אין לנו הכנסה, אין לנו כסף לאוכל, על מה את מדברת עכשיו אופנה? אני לא נכנסת לכיס שלכם, אבל אני רק אומרת, אם כבר אנחנו קונים דברים, אז לפחות נשתדל לעשות את זה מחברות מקומיות. וכן, אני מדברת בתור מישהי אמיתי עם מותג מקומי שגם נפגע עקב הקורונה, כי אין מה לעשות, אני לא חושבת שיש עסק אחד במדינת ישראל חוץ מאולי אלה שעושים חומרי חיטוי ואלה שמייצרים מסכות. וכמובן שאיך שאני מתחילה לצלם מתקשרים אליי. אז על מה דיברנו? על מה דיברנו? מה דיברנו? מה דיברנו? אני רוצה ממש בסרטון הזה לפרגן קודם כל למעצבת נטע אפרתי, שהיא אחת המעצבות האהובות עליי בישראל. זה שלה, והיא באמת עושה מלא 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 דברים מנצנצים ככה עם פייטים, שאני באופן אישי מאוד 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 אוהבת. כל מה שמנצנץ אתם יודעים שאני אוהבת. נטע היא מעצבת שיש לה מקום חם בלב שלי, בגלל שלפני שנתיים וקצת, כן, שנתיים וקצת, צעדתי על המסלול בשבוע אופנה בסמלת נצנצים ופייטים של נטע אפרתי. זאת הייתה אמירה מאוד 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 חזקה, שבעצם בחור, אישה שהייתי, אני חושבת בחודש שמיני להיריון, שצעדתי על המסלול בתצוגת פתיחה של שבוע אופנה ישראלי, זה היה סופר כבוד, נראיתי זוועה, ממש. לא בגלל הסמלה, פשוט הייתי כל כך כל כך נפוחה, אבל זה היופי, שגם שאנחנו נפוחות ובהיריון ולא באמת הבינו, אנחנו מקבלות את עצמנו כמו שאנחנו, לפחות מנסות לקבל את עצמנו כמו שאנחנו. מאז אני התאהבתי בנטע ובעיצובים שלה, ורציתי באמת לפרגן לה בסרטון הזה, כי היא מעצבת ישראלית שבעיניי לא מספיק מכירים, ויש לה כמות קולקציות מטורפת. היא כל הזמן מוציאה עוד ועוד ועוד ועוד, ויש לה מין מעיל דמוי פרווה כזה ורוד שיש לי. רגע, איך להביא אותו? חכו שנייה. חזרתי עם מעיל פרווה ב-40 מעלות חום. שלום. מעיל פרווה ורוד, דמוי פרווה כמובן. כשאני מטיילת באירופה וקר וזה, אז נורא נורא כיף איתו, הוא הכי נעים בעולם, אבל זה כל כך לא רלוונטי לעונה הזאת, אז השלימת קשורה. יש לי מלא דברים של נטע, ותמיד שואלים אותי כשאני לובשת בגדים של נטע, של מי? מה את לובשת? ואני תמיד מתייגת אותה, ואיכשהו תמיד עדיין שואלים אותי. עוד לא הבנתם איך אינסטגרם עובד? אם אני מתייגת, זה אומר שזה הבגד, זה כאילו שלהם. אז כנסו לתיוג ותראו מאיפה ומה. ורציתי להמליץ לכם על עוד כמה פריטים אהובים עליי שיש כרגע באתר. זה הסט המושלם הזה של הטופ והחצאית, ממש יפה, ממש נשי, ממש מחמיא. אפשר לשים את זה כמובן עם סנדל יותר casual, ללכת עם זה לבית קפה או משהו כזה, ואם במקרה ויש לכם חיים ואתם לא כמוני ויש לכם לאן ללכת עם עקב כרגע, אז כמובן עם עקב זה נראה הכי שיק ביקום. ותראו איזה מושלם האוטפיט הזה, זה בעצם overall מכנס מושלם, מהמם, זה מגיע במספר צבעים אם אני לא טועה, אני בחרתי את הצהוב כי אני מאוד אוהבת למצוא פריטים בצהוב, אני מתה על צהוב וזה לא פשוט למצוא בגדים בצהוב. אוקיי, בואו נדבר רגע על תכשיטים. אם אתם לא יודעים, בורסת היהלומים זו תעשייה מאוד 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 חשובה לכלכלה כאן בארץ. יש לנו בעצם בורסת יהלומים ברמת גן, שזה משהו עצום. אנחנו ידועים כאילו בסדר גודל עולמי איכות של בורסת היהלומים שלנו כאן. אבל אולי משהו שאתם לא יודעים זה שהבורסה המקומית בעצם ספגה מכה בעקבות תחרות בינלאומית וכמובן בעקבות הקורונה. שמעתם את המשפט Diamonds are forever, יהלומים זה לנצח? אז אני באמת חושבת שתכשיטים זה משהו ש
כמובן שומר על הערך שלו, וזה משהו סנטימנטלי, טוב למתנות, לנקודות ציון בחיים שלנו. נגיד סתם, המתנה הראשונה האמיתית שקיבלתי מעידן עוד לפני שהתחתנו, זה היה ליום הולדת שלי שהייתי בת 26, אני רוצה להגיד? 5? לא זוכר, 25, הייתי בת 25, 25. כשהייתי בת 25, עידן קנה לי עגילי יהלום, קטנים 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 כאלה, שפשוט עזבו את זה שזה כאילו קטן מדי ולא פרופורציונלי כבר לאוזן שלי עם כל מה שקורה כאן. אבל זה משהו כל כך סנטימנטלי, סנטימנטלי, שכאילו זאת המתנה הראשונה שקיבלתי מעידן. You know. בקיצור, מה שאני באה להגיד זה שאני רוצה לעודד אתכם, במקום להזמין את התכשיטים שלכם מאונליין, ממותגים מחול ודברים בינלאומיים, אז אולי אפשר לחשוב רגע, לתמוך דווקא בבורסת היהלומים כאן בארץ, ובתכשיטנים שלנו כאן בארץ, ולתת להם גם פרנסה, כי מגיע להם. אני מקבלת כל כך הרבה שאלות על השרשרת המהממת שעליי, וגם העגילים הסופר מיוחדים האלו. אז בעצם שני הפריטים האלה הם מאורנס ג'ולרי, זה בעצם תכשיטן כאן מקומי שעובד ישירות בבורסת היהלומים, ככה שגם המחירים של היהלומים הם הכי הכי אטרקטיביים, כי זה לא עובר כל כך הרבה ידיים, זאת אומרת אין עמלות לכל כך הרבה אנשים בדרך, אז אתם יכולים לקבל יהלומים וזהב ודברי יוקרה במחירים הכי אטרקטיביים. אבל יתרון נוסף מעבר לזה זה כמובן היכולת לעצב לכם ולייצר לכם משהו בעיצוב הכי אישי שיש. אז את השרשרת הזו לא אני עיצבתי, זה משהו שזאביק, שהוא הבעלים של אורנס ג'ולרי, I hate saying the jewelry, I have to say jewelry, I can't say jewelry. פשוט מדפדוף בעמוד האינסטגרם של אורנס ג'ולרי, בעצם ראיתי את התכשיט הזה ואמרתי, אימא לזה מושלם, אני רוצה כזה בדיוק. הדבר היחיד שביקשתי זה במקום שזה יהיה בזהב צהוב, עשיתי את זה בעצם ברוז גולד, כי אתם יודעים כמה אני אוהבת רוז גולד. אבל את העגילים זה משהו שבעצם מתוך הסתכלות באינטרנט, קיבלתי רעיון למשהו שרציתי, וממש תיארתי את זה לזאביק. בעצם אני שלחתי לו תמונה של משהו פחות או יותר שאני רוצה, ואז ממש אפיינו את זה לבדיוק משהו שאני, ממש איך שאני רציתי, זאת אומרת כמה יהלומים, איזה גודל היהלומים, איזה איכות של היהלומים, אם אני רוצה את זה ברוז גולד או באיזשהו צבע, ממש זה היה העיצוב הכי אישי שיש. ואני חייבת להגיד לכם שהשירות היה מדהים, זה היה מהיר בטירוף, לא האמנתי שתוך שבוע ממש הוא הצליח לייצר לי בדיוק את התכשיט המורכב ומוצב שאני רציתי, ואני רוצה ממש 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 לפרגן להם. למטה בקופסת המידע אני אשאיר לכם גם את האינסטגרם שלהם וגם את המספר טלפון של זאביק, ותגידו ש... אשלי המליצה. המותג המקומי הבא, למרות שזה לא נשמע מקומי, זה הכי תל אביבי שיש, קוראים לזה Greek Sandals. כמו שאמרתי, זה לא נשמע מקומי, זה נשמע כאילו זה משהו מיוון, אבל לא, זה מותג שבאמת הנעליים עצמם, הסנדלים, נעשים בידיים, כאילו handmade כאן בתל אביב. ואני מתה עליהם, אני מתה על העיצוב, זה כל כך נוח, זה כל כך איכותי. כל זוג סנדלים מגיע בתוך שקית בד כזו, ממש ממש חמוד, ממותג, מהמם, והכל, הכל באנגלית, כל האינסטגרם שלהם באנגלית, הכל רשום באנגלית, אפילו כאילו התכתבו איתי באינסטגרם באנגלית, אני לא יודעת אם זה בגלל שהם חושבים שאני אולי לא יודעת עברית, כי כאילו השם שלי אשלי, לא יודעת, אבל לגמרי ניחוח של חול, הרגשתי שאני מזמינה מאתר בינלאומי, הרגשתי שזה כאילו הכי לא ישראלי שיש, אבל זה לגמרי ישראלי, כמו שאמרתי, ממש הנעליים נעשים כאן, היצור בישראל. ואם אתם לא מאמינים לי, תסתכלו, תסתכלו. אתם רואים? תל אביב, אפילו בעברית. הם הדברים הכי נוחים בעולם, והעיצובים כל כך יפים, ותקשיבו, המבחר מטורף. ספציפית את הסנדלים האלה שאני בחרתי יש בכל כך הרבה גוונים שונים. בטח תסכימו איתי שזה כל כך מחמיא על הרגליים, כל כך יפה וכל כך כל כך משדר אווירה של רזורט, של חוף, של חופשה, של יוון, שכאילו בבקשה, אפשר להגיע כבר ליוון, בבקשה. אפשר להזמין את Greek Sandals דרך האתר, ואני יכולה להגיד לכם שהמידות הן ממש true to size, אני לובשת נועלת 39, אני מידה 39 אצלם, אז לא צריך לדאוג מבחינת מידות. יש להם גם שורום בתל אביב, אז כנסו לאינסטגרם שלהם, ושם אתם תוכלו ליצור איתם קשר, לראות איפה השורום, להזמין מהאתר,
בהצלחה לכם. אתם תגידו תודה שהכרתי לכם את המותג הזה, אני אומרת לכם. טוב, ואם כבר נצנצים, איך לא לפרגן לדבר המטורף הזה? בגדול, גל אולמן הוא מעצב צעיר מוכשר שעושה כל כך הרבה דברים מגניבים למלא מלא מפורסמים עכשיו, הוא ממש הדבר החם ולוהט בתעשיית האופנה המקומית. אם עוד לא שמעתם עליו, תזכרו איפה שמעתם את השם בפעם הראשונה. כאן אצלי בערוץ, גל אולמן, ילד מוכשר בטירוף. אני אומרת את זה ילד כי הוא כל כך צעיר וזה מטורף כמה שהוא מוכשר. בקיצור, הוא הכין בשבילי את המסכה המהממת הזו, מסכת בד מנצנצת, שאתם יודעים, נצנצים, so me, הכי me, אבל הוא עושה מלא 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 מסכות מעוצבות, מסכות מיוחדות. אם זה משהו שמעניין אתכם, גם אני אשאיר את האינסטגרם שלו, תיצרו קשר דרך האינסטגרם, הוא יכול לעשות לכם כל מיני דברים מגניבים, אתם יכולים לראות את באמת דברים סופר סופר מדהימים שהוא עושה. תעקבו אחריו, כי אני בטוחה שממש בקרוב קולקציית ה-ready to wear שלו תגיע ותפתיע את כולנו. אני רוצה גם לפרגן למותג זוהרה, זה מותג שאני הכרתי לפני כמה שנים כי הבנות שלי מאוד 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 אוהבות את הגרביונים, את הטייצים של זוהרה בחורף. בקיץ הם התחילו לעשות בגדי ים ואני קיבלתי כל כך הרבה שאלות לגבי הבגד ים השחור הזה שהצטלמתי איתו לאינסטגרם. אני פשוט אשים כאן תמונה שלי עם הבגד ים כדי שתראו. כולם אמרו לי איזה בגד ים משגע, מהמם, קלאסי, יפה, נקי. יש לו קאפים בפנים שעלו לי גבוה מדי, כאילו הם לא ישבו לי טוב, הם לא ישבו לי... טוב, אתם יודעים מה? בוא נגיד את האמת. זה כנראה לא שהם עלו גבוה מדי, זה כנראה ששמה שיש לי טבעי ירד נמוך מדי. הוצאתי את הקאפים וממש פחדתי שאם אני אכנס למים אז בעצם זה יהפוך לשקוף ויראו לי את הפטמות, אז לא, זה לא קרה, נכנסתי למים, שחיתי עם הבגד ים, זה לא קרה, זה היה אחלה ואפילו הרזיק אותם במקום. יש לי כאן עוד בגד ים שלהם שהוא חשוף וסקסי יותר. אני אגיד לכם את האמת, אני לא מרגישה בנוח באינטרנט להיות עם משהו כל כך חשוף כי זה נורא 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 נמוך, אבל לבשתי את זה בחיים האמיתיים שלי וזה היה מהמם וזה נורא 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 יפה. ואם אתם אוהבים עיצובים שהם קצת יותר סקסיים אז יש להם מלא עיצובים כאלה. פשוט אמיתי לא מרגישה בנוח כאילו באינטרנט להראות את כל זה, you know. אפילו פה שמתי סיכה, שמתי סיכה? אתם לא רואים, אבל שמתי סיכה כי רציתי שזה יהיה יותר סגור כי זה יותר פתוח בדרך כלל. אני דיברתי על הכל? דיברתי על הכל? לא! או! רגע! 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 תראו משהו מגניב. אני רוצה לתת לכם רעיון, אם אתם חייבים מתנה למישהי שילדה, תראו איזה דבר יפה. זה ספר, קוראים לזה Born as a Star, Where the Journey Begins. שוב, הכי נראה חול, נכון? הכל כזה, כאילו אין סיכוי, זה לא ישראלי, נכון? זה ישראלי. הכל באנגלית, שאין מה לעשות, הפונטים באנגלית הם תמיד יותר יפים. וזה בעצם ספר לתיעוד השנה הראשונה של החיים של התינוק. Your baby shower, נגיד אם היה מסיבה עוד לפני. Welcome little star, ואפשר לשים פה תמונה של התינוק ולרשום את השם, ופה כאילו לשים כל מיני דברים, keepsakes, דברים שכאילו אנחנו רוצים בעצם לזכור מהלידה, נגיד הצמידים של הלידה ודברים כאלה. הסיפור של הלידה לרשום, את הכפות רגליים נגיד לשים פה בפעם הראשונה, הפעם הראשונה שהסתפרת, חגיגות מהחג הראשון, ובעצם לתת את כל הדברים האלה לתינוק או תינוקת זה ממש ממש מקסים. ואז כשאותו תינוק גדל והוא כבר בן אדם גדול ומבוגר, יש לו את הדבר המהמם הזה של כל הזיכרונות שלו, שזה מדהים. כאילו הלוואי שידעתי באמת, מה היה המאכל הראשון שאני אכלתי? או מתי הפעם הראשונה עשיתי אמבטיה? כמו שאני מכירה את אמא שלי, זה היה איך שחזרתי מהבית חולים. וגם מאותה חברה, יש להם כמו כרטיסיות כאלה נורא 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 חמודות, שאתם מכירים את זה באינסטגרם, שאתם כאילו שמצלמים, בטוח ראיתם את זה באינסטגרם, תמונות של תינוק עם שלט קטן ליד שכתוב בן כמה הוא, ואז ככה בעצם זוכרים את התיעוד. אז יש להם את הכרטיסיות האלה, 3 months, 7 months, I love you to the new and back, כל מיני כאילו סתם דברים חמודים, 9 months today, אז אפשר כאילו להניח את זה ליד או לעשות משהו יפה ולצלם את התינוק
עם זה ממש באותו יום, ממש מהמם, זה מהמם. זה נורא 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 מרגש אותי לראות חברות ישראליות, אנשים יזמים כאן מקומיים שממש חושבים מחוץ לקופסה ועושים דברים שנראים הכי בינלאומיים, הכי וואו. אז הושיקו זאת חברה של שתי יזמיות כאן ישראליות בשם נועה ומורן, שעושות באמת דברים כל כך כל כך יפים ואיכותיים וטרנדים ומודרניים. ותקשיבו, הקורונה לא הפסיק את הלידות. תודה לאל, לא הפסיק את הלידות. בתור מישהי שילדה 4 פעמים, אני אומרת את האמת, הרבה יותר מגניב לקבל דבר כזה מלקבל עוד שמיכה. כמובן ששום דבר בסרטון היום לא היה ממומן, וזה הזמן שלי לפנות למותגים מקומיים ישראלים. אם אתם רוצים שאני אפרגן לכם, אני אשמח לנסות את הדברים שלכם. תפנו אליי, תגידו לי אם יש לכם משהו מיוחד, משהו שאתם חושבים שהייתי אוהבת. אני תמיד אוהבת לנסות ולפרגן מכל הלב, ובעיקר לתת במה ליזמים ויזמיות כאן בישראל שאולי צריכים קצת יותר עזרה, קצת יותר חשיפה, ואני אשמח לתת את זה כאן בפלטפורמה שלי. אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. לא לשכוח להירשם אם אתם עוד לא רשומים, ולעשות את הלייק, ממש חשוב. אתם יודעים, יוטיוב אוהב שעושים את הדברים האלה. לרשום לי למטה תגובה אם אהבתם את התוכן שלי היום, ואם יש אולי מותג מקומי ישראלי שאני חייבת להכיר שאתם חושבים שאני ממש אוהב. אז אני אוהבת את כולכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.